מכרעים. נעמוד במצב בו רגל קדימה ורגל אחורה מקבילות, ונבצע מכרע עד מצב בו שתי הברכיים ב-90 מעלות. ברך קדמית לא עוברת קו אצבעות, וברך אחורית שואפת לרצפה אך לא נוגעת בה. הידיים ישרות קדימה. נבצע רוטציה בגב, פלג הגוף העליון לכיוון הרגל הקדמית. נבצע סט של 4 חזרות כאלו. לאחר מכן נחליף רגליים ונבצע סט נוסף לצד שני. שכיבות צמיחה. נשכב על הרצפה עם ברכיים על הקרקע. ניישר את המרפקים עד לאישור מלא, גב במנח ניטרלי, נקודות האחיזה היחידות בקרקע הן בידיים ובברכיים. נחופף מרפקים עד שכיבה מלאה. את התרגיל יש לבצע בשני מנחים, ידיים ברוחב כתפיים, דגש על עבודת כתף, ורחב יותר מרוחב כתפיים, דגש על עבודת חזה. נבצע סט לכל מנח. נתחיל ממנח ראשון, 4 חזרות כאשר משך העלייה והירידה 4 שניות, ו3 חזרות כאשר משך העלייה והירידה 8 שניות. לאחר מכן נעבור למנח שני ונבצע סט נוסף של אותן חזרות. לאלו שמוצאים את התרגיל קל מדי, יכולים לבצע אותו במנח קלאסי של שכיבת צמיחה עם הברכיים מנותקות מהקרקע. נשכב במנח ההתחלתי של התרגיל הקודם ונבצע פעולת עלייה וירידה כאשר בכל חזרה יד אחרת נמצאת בפסיעה קדימה. נחליף ידיים כאשר הגוף במנוחה בין חזרות ונמצא על הקרקע. נבצע 8 חזרות. כופפי צוואר. תרגיל אחרון. נשכב על הגב כשהגוף רפוי והראש על הקרקע. כיפוף ברכיים הוא הכרחי בכדי להקטין את קשתיות הגב. התרגיל מורכב משני חלקים. א', ראש נוגע בקרקע, נקרב סנטר לחזה. ב', נשלים כפיפה על ידי ניתוק הראש מהקרקע למשך 2 שניות. נחזיר את הראש לרצפה ונרחיק סנטר חזרה אחורה. במהלך הפעולה יש לשמור כי הכתפיים לא זזות מהקרקע ורק הראש מתנתק מהקרקע. נבצע פעולה זו בשני סטים, בכל סט 8 חזרות.